תערוכת תמיכה בחמאס בלב מוסד אקדמי ישראלי, סטודנטים בבית הספר לעיצוב בצלאל, תלו תמונות עם שמות ההרוגים מהעימותים עם צהל בגבול רצועת עזה שלשום. טל מאיר, ערב טוב, עוד מופע הסתה באקדמיה. כן, באקדמיה בבצלאל ממשיכים באמת עם מיזמי ההסתה, ושם תולים היום עשרות תמונות שחורות, בריסטולים שחורים למעשה, עם שמות המחבלים שנהרגו בהתפרעויות ברצועת עזה. לצידם גם מופיעה המפה של רצועת עזה, ועליה כתובות המילים אמנת יורטוי של נטע ברזילאי, כפרפרזה על חיילי צה"ל. המיצג הזה מעורר סערה בקרב הסטודנטים בבצלאל. בעיקר הם מוחים על כך שראשי ההנהלה מאפשרים את המיזם הזה, מיזם שמסית כנגד חיילי צה"ל. הם טוענים שהאקדמיה מדברת על חופש הביטוי, עוד שכשהם שמו שלט של גוש קטיף הוא נתלש מיד לאחר שעה, והם מחליטים כתגובת נגד להציב שלטים עם שמות נרצחי פעולות הטרור, נרצחי קורבנות הטרור, שמופיעים שם לצד השמות של המחבלים המתפרעים. כן, ולא יאמן שהאקדמיה אגב נותנת לזה במה. על כך בעיקר עזם, וצריך להזכיר שזו לא הפעם הראשונה שבצלל נותנים מקום לפעולות כאלה. אנחנו זוכרים כשביבי, ראש הממשלה נתניהו, הוצג כשלצידו חבל תלייה, הוא צא גם בתמונת עירום כשלצידו חבל תלייה. נכון. דבר שעורר סערה, שרה רגב בתקופה היא ביקשה להפסיק את התקציב למוסד האקדמי בבצלאל, אבל אנחנו רואים ששום דבר לא השתנה מאז, גם לא מיזמי ההסתה. כן, ומה באמת אומרים לכם מבצלאל כשאתם מבקשים מהם תגובה? אז זו התגובה שקיבלנו. האקדמיה בבצלאל היא מרחב מוגן לחופש הביטוי בישראל, ומאפשרת לסטודנטים שיח חופשי, ביקורתי ויצירתי במגוון נושאים המעסיקים אותם. ואני רוצה להשמיע לך כאן את אחד מהיוצרים הנוספים שעוסקים גם הם באומנות, גם בחופש הביטוי, אבל יש עוד דברים מאוד מאוד מעניינים לדבר על החופש הביטוי שקיים במוסד בבצלאל. הנה. חופש הביטוי האומנותי הוא אחד הדברים החשובים ביותר שצריך להיאבק עליו ולעמוד לצידו. גם לו יש קו אדום, וקו אדום עובר בהסתה לרצח ולאלימות. כפי שלא יעלו מיצג שתומך בפדופיליה, כך לא יעלו מיצג שתומך ברצח של יהודים. כן, טל, באמת לא יאמן, פרשנים שלנו, שוב, עידוד טרור באצטלה של חופש הביטוי. כן, אנחנו בעד חופש הביטוי, אבל באמת שיעשו את זה על חשבונם. אני לא מבין למה ממשלת ישראל ממשיכה לתקצב מוסד שמעלל רוצחים של החמאס שבאו לפגע בישראל. אם היו כותבים באור גולדשטיין ועוד כל מיני אנשים כאלה, המשטרה הייתה חוקרת, שם לא היה חופש ביטוי. זה פשוט דבר שלא יאמן. משפט אחרון, לא מבין איפה הקוד האתי של נפתלי בנט, הוא התחיל משהו טוב, קדימה, מעשים. כן.